ברוכים הבאים ל-20 לייב, אני אלעד ביטון רוזן, הכתב הפוליטי של ערוץ 20, ואתם ממש עכשיו מוזמנים להתחיל ולשאול את השאלות שלכם. אתם יכולים גם על פוליטיקה, גם על נושאים מדיניים, על כל מה שבא לכם, אני כמובן אנסה להשיב ולענות לכם, אפשר גם נושאים ביטחוניים אולי מעניינים אתכם. ההתפתחויות, אנחנו 40 יום לפני הבחירות הרביעיות בשנתיים האחרונות, אני ממש אשמח שבאמת תשאלו כל מה שבא לכם, אני איתכם פה עם הפייסבוק לייב של ערוץ 20 פתוח, אשתדל לענות לכמה שיותר נושאים, לכמה שיותר עניינים שקשורים על סדר היום. מה בדיוק קורה כרגע בציונות הדתית? האם בסופו של דבר אנחנו נראה איזושהי חזית אחידה ולא נראה את בנט וסמוטריץ' שתוקפים האחד את השני? או שאנחנו נראה את בנט דווקא מנסה לקחת את הקולות מהציונות הדתית? האם אנחנו נראה את הליכוד מנסה להילחם על קולות דווקא עם ימינה, אולי עם גדעון סער, אולי למשוך משמאל? וגם מה קורה בחברה הערבית? אנחנו רואים את רע"מ רחוקה מאוד מאחוז החסימה. האם יכול להיות שהרשימה המשותפת שמנתה בכנסת האחרונה, בכנסת ה-23, 15 מנדטים, הייצוג של הערבים בישראל ירד עד לכדי מחצית? כל הדברים הללו, אנחנו איתכם. צהריים טובים גם לך, רותי אסלן. מאיה שקד, הלל, בבקשה. לא לראיין אנשים כאלה ואחרים, אנחנו מראיינים את כולם, אנחנו אוהבים את כל עם ישראל, כל מי שמבחינתנו וגם מבחינתו אוהב את העם היהודי יושב בציון יותר ממוזמן להגיע ולהתראיין, גם אם אנחנו לא תמיד מסכימים, זה בסדר. אז איציק חי שואל, מה קורה עם העבירות בנייה של בן ארי ושל חיות? שאלה מצוינת. להבנתי, מה שכרגע קורה זה שבעיריית ראש העין, לא ממהרים לא לחקור ולא להגיש איזושהי תביעה כנגד המשנה לפרקליט המדינה ליאת בן ארי, שזה בהחלט תמוע מאוד. איך יכולה להיות התובעת של ראש ממשלת ישראל, האדם שצריך להיות זך, טהור, שאין לו שום רבב, שום דופי, ודאי לא משפטי, אבל היא, מרבה ההפתעה, לא עומדת לדין על העבירה, אפילו לא מקבלת כנס כספי, אפילו אין הנחיה שהיא בעצם תבטל את כל העבירות אותם היא ביצעה, והדבר הזה הוא בהחלט תמוע. באשר לאסתר חיות, בהחלט חשיפה משמעותית מאוד של בועז גולן בחדשות 04-04. בואו נראה באמת לאן הדברים האלה מתקדמים. עיריית תל אביב, ככה אני יודע שבחירים מאוד שם זזים בכיסאות, מרגישים באי נוחות, כי באמת יש הקפדה יתרה בעירייה שם על עבירות בנייה, אבל כנראה שלנשיאת העליון אולי לכאורה מותר דברים שאסור לאנשים אחרים. אילן ג'ורנו שואל, מתי יחסנו בבתי החולים סיעודיים מוגבלים בתנועה? אילן, יש את ארגון יד שרה ויש את עזר מציון ויש עוד ארגוני חסד, שאגב בראשם עומדים חרדים, שמטפלים באנשים עם מוגבלי תנועה, דואגים להגיע לביתם ולנייד אותם אל מקומות החיסון. אני מכיר את זה באמת מהסביבה האישית והקרובה שלי. אני הסתייעתי בארגון יד שרה והם באמת עושים את זה. הסיבה שאי אפשר לחסן בתוך הבתים, כי החיסונים באמת דורשים קירור, שווה מאוד לפנות אליהם. תודה רבה לפרגון, ג'וליה חסן. מאיה שקד טוענת שבנט מחוסל כמובן לכאורה פוליטית, בצלאל בן גביר ושמחה רוטמן, ייצוג מכובד לימין של ביבי. אז אני אנסה רגע לעשות סדר בדברים. כמובן שבנט מבחינה פוליטית ממש לא מחוסל, כמובן שהסקרים שניבאו לו יותר מ-20 מנדטים רחוקים מלעמוד במבחן המציאות, אממה, בנט כן יהיה בכנסת הבאה, השאלה באיזה סדר גודל של מנדטים. לעניות דעתי, הפער בין הציונות הדתית לבין מפלגת ימינה לא יעמוד על יותר משני מנדטים. זאת אומרת שאם אני יכול טיפה ככה ללכת איתכם כבר אל איזשהו סוג של הימור, אז להערכתי הציונות הדתית תעמוד על אפילו 5 מנדטים, והיא תהיה רחוקה מאחוז החסימה, היא לא תעבור אותו על חודו של קול, ואני באמת לא רואה את ימינה ובנט מקבלים יותר מ7, אולי ביום הבהיר ביותר 8 מנדטים, וגם אני אסביר למה. כרגע מפלגת הליכוד נעה
על סביב ה-30-31 מנדטים, לפעמים גם 29. בבחירות האחרונות למפלגת הליכוד היו 36 מנדטים, ומספר של מעל 33-34 בכל מערכות הבחירות האחרונות. המפה הפוליטית הישראלית לא זזה יותר מדי בשנתיים האלה, ובסופו של דבר המשחק בין הגוש שתומך בנתניהו לבין הגוש שלא תומך בנתניהו, נע בסביבות ה-57-63 מנדטים, ואני אף מגדיל ואומר, להערכתי זה גם 59-61, השאלה באיזה יום, איזה תרחישים פוליטיים, איזה הסכמי עודפים מצליחים לעמוד בקו אחד בסופו של דבר ביום הבוחר, זה דבר שהוא משמעותי מאוד. בסופו של דבר במועד א', ההבדל בין 36 מנדטים למפלגת הליכוד לבין 8 מנדטים ביהדות התורה, זה בסופו של דבר הוכרע על מאות קולות בודדים. הימין החדש לא נכנסה לכנסת ובלד במקומה בגלל פער של 1,200 קולות, אז בסופו של דבר גם המערכת בחירות הזאת עלולה להיות מאוד מותחת, עשויה יותר נכון להיות מאוד מותחת, ובסופו של דבר אני בהחלט משער שהפער יהיה קטן בין הציונות הדתית לבין ימינה, שתיהם כמובן יהיו בכנסת הבאה, גם בנט גם בצלאל סמוטריץ', השאלה הגדולה כמה הכוח האלקטורלי שלהם יהיה גדול. אם בסופו של דבר הליכוד, הציונות הדתית וימינה יצליחו להביא 44-45 מנדטים, שלושת המפלגות ביחד, חרדים בוודאות יביאו את ה-16-17 מנדטים, ואנחנו נראה כאן, כנראה, ממשלת ימין אמיתית קמה. אם שלושת המפלגות שציינתי לא יצליחו להגיע ל-44-45 מנדטים, אנחנו פשוט נראה, כנראה, ממשלה שיש במפלגות ימין ושמאל, קמה במדינת ישראל, וייתכן מאוד שגם נראה ראש ממשלה מתחלף. השאלה איך זה יעבוד, זאת שאלה מורכבת, גם האופציה של בחירות חמישיות, כמובן עדיין עומדת על הפרק. שאלה של רמי אדר, מה קורה עם עילת הסגירה של מנדלבליט, איך יכול להיות שעובד ציבור, וכו וכו. אני אגיד במילה פה על מנדלבליט, כי אני מתנצל. אני פחות מצליח להבין לעומק את השאלה, אני רק רואה פה פרשת הרפז ועוד. יש הקלטות שידוע שהן קיימות, שמוקלט בהן היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, בתקופה שהוא היה הפרקליט הצבאי הראשי, ביחד עם הרמטכ"ל דאז, שהוא מוסר החוץ, גבי אשכנזי. ההקלטות האלה אסורות בפרסום. ייתכן מאוד שאם היו מתפרסמות, יכול להיות שהיה משתנה כאן משהו במישור הפוליטי במדינת ישראל, חבל מאוד שהן לא מתפרסמות, ומעבר לכך, בגלל צו איסור הפרסום, אין לנו הרבה מה להרחיב. מה קורה עם פרשת המימד החמישי? להבנתי, הפרקליטות החליטה שבכל מה שקשור בשר הביטחון, בני גנץ, אין עילה לחקור אותו והוא לא נחשד שם בעבירה. אם יהיו שם התפתחויות אחרות, אנחנו בהחלט נצטרך לעקוב. מה עוד אנחנו יכולים לדבר? ככה, מימד החמישי, הרגע ענינו, יש לנו, מה יהיה הסוף עם ליאת בן ארי? בסופו של דבר אני יכול להגיד לכם שגם דינה זילבר, שעכשיו ככה מתבטאת בצורה פוליטית יוצאת דופן, וגם כל מה שקשור בליאת בן ארי, וגם מה שקשור שם בבחירים נוספים בפרקליטות, יש לי תחושה, ואפילו איזושהי הערכה שנשענת על אמירות כאלה ואחרות, שבסוף הדבר האנשים הללו, אנחנו נראה אותם בפוליטיקה הישראלית. באיזה מפלגות? ספוילר, ממש לא שקשורות לצד הימני של המפה, וגם לא של המרכז. צהריים טובים גם לך, רג'ינה. מה עוד אנחנו יכולים? מה אם סער יהודית מקווה שהוא לא יעבור את אחוז החסימה? גדעון סער כן יעבור את אחוז החסימה. השאלה אם הוא באמת יצליח לשמור על כוחו. אני אנסה ככה מעט לדבר על תקווה חדשה, ולנסות לפחות להגיד את דעתי. תראו, יש איזשהו קושי לגדעון סער וגם לנפתלי בנט. אצל נפתלי בנט יש לנו הוכחה לכך, אצל גדעון סער אנחנו כנראה נבחח. הם החליטו להקיף את עצמם באנשי ציבור כאלה ואחרים, אנשים מוכרים יותר, מוכרים פחות, אבל שכמעט אף אחד מהם הוא לא פוליטיקאי בעל ניסיון משמעותי. לבנט יש את הילד שקד,
גדעון סער הביא אליו את זאב אלקין, שהם ללא ספק גם שקד וגם אלקין, אנשים עם הרבה מאוד ניסיון פוליטי, אבל יתרה מכך, שימו לב, הבכירים בימינה, אם זה אביר קארה, אם זה מתן כהנא, אם זה גם עידית סילמן, אנשים שיש להם יכולת מנהיגותית, שבאמת עמדו בראש דברים כאלה ואחרים, עם ניסיון מוכח, גם ניהולי, אבל ברמה הפוליטית הם לא האנשים שיודעים בשבוע, השבועיים האחרונים, לקראת הבחירות, באמת להיות איזשהו מכפיל כוח, לעשות מהלכים פוליטיים, ליצור חיבורים ולייצר איזשהו סחף של קולות. וגם אותו דבר בתקווה חדשה. נכון שיש את בני בגין שהוא איש מאוד ותיק בפוליטיקה הישראלית, אבל הוא לא הפוליטיקאי הקלאסי, מה שנקרא, רחוק מכך אפילו. יש כאלה שיגידו שאולי זה לטובה. גם מיכל שיר שנמצאת שם ברשימה, גם האוזר וגם הנדל וגם שרן השכל, בסופו דבר, לכולם יש ניסיון בפוליטיקה הישראלית, לכולם יש איזשהו ניסיון, בין אם ניהולי, בין אם במגזר הציבורי, כבודם במקומה מונח. אבל כפוליטיקאים, הם לא אלה שידעו מה שנקרא לשמור על המנדטים, בניגוד למשל מה שאנחנו רואים, בעיקר במפלגת הליכוד, וגם במפלגות החרדיות שנשארות יציבות עם כמות המנדטים שלהם, גם במפלגה הערבית, בסופו של דבר, כל מי שחושב שהרשימה, מה שנותר מן המשותפת, תגמור על 5, 6, 7 מנדטים, אתם רחוקים מכך, ביום הרע ביותר הם יקבלו את 9 מנדטים שלהם, כי יש להם אנשים שאומנם אנחנו חלוקים עליהם בצורה מובהקת, אידיאולוגית, אבל גם אחמד טיבי וגם איימן עודה וגם שאר שותפיהם, יודעים להיות המכפיל כוח המשמעותי ביום הבוחר, ויודעים לייצר כמות גדולה של מנדטים. אנחנו עכשיו נצא להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה, מי זייף את הבחירות? רמי אדר שואל. חיים שואל על עבירות בנייה. למה נטפלים אליי ולמה לא לאחרים? מדברים פה על בית הדין בהג, עדיין מוסיפים פה את הציונות הדתית. על כל הדברים הללו אני מבטיח להתייחס. הפסקת פרסומות ממש קצרה, אל תלכו לשום מקום. אז 20 לייב, תודה רבה שחזרתם אלינו. אני עכשיו כאן מקבל עוד ועוד תגובות בהחלט משמעותיות, אבל אנחנו עם כל הדברים שכבר דיברנו עליהם לפני הפסקת הפרסומות, שחשוב לכם שאנחנו נתייחס גם לדברים הללו. אז אם אני לא טועה, אנחנו סיימנו עם תגובה שאני רוצה כן להתייחס אליה. שלום חי, הלל תענה לי איך אפשר לגרום למצביע הליכוד להגיע לקלפי. אני אגיד לכם משהו, בסופו של דבר כמובן אני לא מתייחס ספציפית למצביע הליכוד בלבד, אבל הבחירות הללו הן כן צפויות להיות עם אחוז הצבעה גבוה. למה? כי ככל הנראה אזרחי ישראל לא יהיו בחול, לא יהיו בחופשות. אז זה כבר איזה שהם לפחות 200-300 אלף קולות לכל הפחות. ודבר שני, לגבי הליכוד ספציפית. אתמול בסקר ערוץ 20 פורסם שרק 53% מסך האנשים שהצהירו בסקר שיצביעו למפלגת הליכוד, בטוחים שיצאו להצביע. אז מי שחושב שככה הקולות של הליכוד הם נמצאים בחוף מבטחים, טעות בידיו. אני יכול להגיד לכם שמשיחות שאנחנו ככה קיימנו מאז הסקר, הרבה מאוד אנשים בכירים בתנועת הליכוד מודאגים מאוד. האם השטח רדום? האם מכינים איזשהו בליץ בחודש האחרון ככה להעיר את השטח? האם החוסר פריימריז נותן את אותותיו? אז אלה בהחלט שאלות מעניינות וטובות, אבל אני יכול להגיד לכם שכרגע שום דבר לא בטוח, והבחירות הללו יכולות ללכת לכאן או לכאן, עד לכדי החלפת ראש ממשלה, ואת המתח הזה אנחנו נצטרך לעבור גם כנראה בחודש הקרוב. נעבור לשאלה הבאה. הפעם בכל הכוח, כן, זה כבר הודעות פוליטיות. אתם עדיין מדברים כאן על מנדלבליט כמובן, ואנחנו גם יכולים להגיד שעניין אבישי בן חיים עדיין נמצא על הפרק. אז אני יכול להגיד לכם דבר אחד. קודם כל אני מאוד מעריך את אבישי בן חיים,
ויש בקשה להתייחס לנושא. אני חושב שמדובר בעיתונאי שמעלות רבות יש עבורו, אבל בעיקר אנחנו צריכים להגיד משהו שגם אנחנו אסור לנו לחטוא בזה, שכל דעה היא לגיטימית בתקשורת, אלא אם כן היא לא קוראת להסתה כנגד קבוצת אוכלוסייה, אדם מסוים וכדומה. אבל הסיפור פה זה שאבישי בן חיים למעשה אמר, לפחות מבחינתי, הרבה מאוד ממה שאזרחי ישראל מרגישים וחושבים, משהו שככה יושב להם על הלב, והוא עבר שם פשוט השתקה שאסור שהיא תקרה, בטח לא באף גוף תקשורת, ואני בהחלט עומד על כך. המדינה מעבירה כספים והבטיחה להעביר כספים למגזר הערבי, ועל כספים אלה משתלטים עבריינים, אני מסייג לכאורה, איפה הפיקוח על הכספים הללו? אז עזבו רגע כספים למגזר הערבי, הם אזרחים במדינת ישראל. אני שואל אתכם שאלה אחרת, מה עם כספים שמועברים לטרור? על ידי הרשות? על ידי כל מיני גופים זרים, אירופאים, כל מיני קרנות BDS? חשבתם על זה? אם זה מעניין אתכם ככה, תגיבו, אני אשתדל להתייחס גם לדברים הללו. זהבי טוענת שאני פסימי לגבי הבחירות, אני אגיד לך מה. עדיף שאני אהיה פסימי, וכן, אני רוצה שתקום ממשלת ימין, ויש מספיק מפלגות מהצד הזה שאפשר להצביע אליהם. הימין בישראל הוא הרוב, וצו השעה מבחינה דמוקרטית זה שהרוב ישלוט במדינת ישראל, ואני מעדיף שתגידו שאני פסימי, מאשר שאני אהיה אדיש, ואז אנחנו נתעורר ב-24 למרץ עם ממשלה שיהיו בה הרבה מאוד גורמי שמאל שיפעלו למעשה בניגוד לרצון רוב העם. אלמלא היה דוקטור אבישי בן חיים צודק בתיאוריה המוכחת שלו, ככה כותבת נאוה קורן, בשמאל לא היו שונאים אותו ברמה שכזאת. את ההמשך אני לא אקריא כי יש קצת מילים פחות מנומסות נקרא להם כך, אבל ללא ספק אבישי בן חיים לפחות מבחינתי במה שהוא אומר הוא צודק הרבה, גם הוא הרבה מדבר על אפליה כלפי עדות המזרח שעדיין קיימת, ובאמת על היעדר נקודת פתיחה שווה לפריפריה, שזה בהחלט נושא שהוא חשוב, והוא קצת נעדר מהשיח בתקופה האחרונה. אנחנו נמשיך עם עוד תגובות. שוב, עדיין מתייחסים כאן לברוך קרא, ואבי סבא אומר, חייבים לקחת את כל המשפחה לקלפי, לא משנה למי אתם מצביעים, חייבים לקחת כמה שיותר אנשים לקלפי, ככל שאחוז החסימה יהיה גבוה יותר, כך יהיה ייצוג גבוה יותר לרוב בישראל, וזה בהחלט חשוב שיהיה כאן איזה שהן בחירות שמשקפות באמת את רצון העם. מאיה שקד, מי מוכן להרים כפפה לטובת גנבות בסיסי צהל בדרום, לעצור את הגנבים? אז כמובן, מי שלא מכיר ויודע, אתמול היה אירוע חמור מאוד, בדואי חדר לבסיס נבטים בדרום, במטרה כנראה לגנוב ציוד. אני תמיד יוצא מנקודת הנחה שכל מי שפולש לשטח צבאי, בין אם זה מחנה הרעי בשטח, ובין אם זה בסיס צבאי בשטח בנוי, הוא בא במטרה לפגוע בחיילי צהל, וכך צריך להתייחס אליו. אבל מי שרוצה להאשים את השינגימל, ואני אומר את זה בכפל משמעויות, כי על פי דברים שאני מבין, הוא כנראה השאיר את השער פתוח, הוא לא ירה וכדומה, הוא טועה טעות מרה. כי אנחנו משתדלים לפרסם לצערנו לא אחת תופעה חמורה, שחיילי צהל ככלל מפחדים לראות גם כלפי עבריינים, בדואים, ערבים, לפעמים זה גם מחבלים, שגונבים ציוד, שבסופו של דבר מדובר בנשקים, בציוד לחימה שיכול לפגוע בנו, והוא גם פוגע בנו, וגם הוא משרת את העבריינים, וגם, בסופו של דבר, אם ינסו או ללכוד אותם, הם יכולים לפגוע בחיילינו היקרים, וגם אם לאו, יכול מאוד להיות שמחבלים שמבקשים את רעתנו ואת רעת כוחותינו, יכולים בקלות להבין שאם הם יסתוו לאיזשהו פורץ, לאיזשהו גנב, לא יעשו להם כלום, יגיעו לטווח מגע עם כוחותינו ויפגעו בהם, והדברים האלה כבר קרו. אז חס וחלילה, חס ושלום, הוראות פתיחה באש, ודאי, בכל מה שקשור במחנות צהל, בין אם זה בשטח ובין אם זה במקומות בנויים, חייבים להשתנות ולהחמיר אותם שבעתיים. מי שפורץ לבסיס צהל, אנחנו צריכים להתייחס אליו כאויב. אויב
מחסלים. אני יכול להבטיח לכם שאם יחסלו את אותם אויבים, בין אם זה בשטח ובין אם זה במחנה, לא יהיו יותר אויבים כאלה. וזה רק לוקח אותי ככה לאריה שיף, שירה גם באיזשהו גנב רכב ערבי, והוא עכשיו מואשם ברצח. אוי ואבוי. אוי ואבוי. אתם צריכים להוציא מה מסתתר מאחורי הקלטות של היועץ המשפטי, ואם בית המשפט לא מאשר, בלה בלה בלה. חברים, אנחנו לא עבריינים, ואנחנו לא נעשה את זה בשום פנים ואופן. ואני גם יכול להגיד לכם יותר מכך, שהרבה פעמים אנחנו, העיתונאים ככלל, נחשפים לחומרים עיתונאים רגישים, אנחנו לא נפרסם אותם כי אנחנו פועלים על פי חוק, ואנחנו לא נעשה דברים שהם בניגוד לחוק. שאלה למה החוק לא מתיר אותם. ואת זה אתם יכולים לשנות, כי אתם הריבון, ואתם עם ישראל, יכול לצאת לקלפיות ולשנות. ומה זה לשנות? לשנות אולי את מערכת המשפט בישראל. מה אתם אומרים? רעיון טוב, לא? צאו לקלפיות, צאו לבחור כל אחד על פי צו מצפונו, והעיקר שהרוב בישראל ימשיך וישפיע. אנחנו מסיימים מיד לאחרינו זמן כנסת עם יערה זרד, וקודם לכן כמובן, מבזק החדשות של השעה 4. 20 לייב, תודה רבה שצפיתם, עד מחר.